מה קורה חברים וברוכים הבאים לסרטון נוסף. אז מה יש לנו היום? היום יש לנו את האתגר החדש של סופרסל 2 על 2 דאבל אליקסיר דראפט צ'אלנג', שזה אתגר מדהים שבסופו יש לנו לג'נדרי צ'סט בחינם בלי לחכות את 24 שעות. אבל יש בעיה אחת באתגר הזה, אתה מקבל שחקנים רנדומליים וזה פשוט סיוט. אי אפשר לשחק איתם, הם פשוט עושים דברים הזויים. אתם יכולים לראות את זה, את האמת שבקרב האחרון של ה-9-0 קיבלנו יריב שהוא פשוט היה טוב ושותף מדהים שלא עשה שום טעות כמעט. אני כל כך שמח שקיבלתי אותו, באמת, הלוואי והייתי יכול להודות לו. בואו תראו טיפ ראשון לאתגר הזה, שימו לב שאני לוקח את הזמן בבחירה. למה? אני רוצה לראות מה שותף שלי לקח. בסופו של דבר זה קלפים שגם אני אשתמש בהם, ואני רוצה שהוא יבחר קלפים טובים. בחר? לא בחר, אין מה לעשות, אבל אני רוצה להשלים אותם. אני רוצה שהקלפים שהוא לקח יעזרו לי, שאני אקח קלפים משלימים. כלומר, אם הוא לקח מיניונור, אז אני לא אתן ליריב שלי חצי, כי אז הוא פשוט מנתר. אז שימו לב איך הם התחילו איתנו על ברל ואת הגובלין ואת המיינר על המידה שלנו. פשוט עשו קצת דמג', אבל אנחנו נתנו לקלפים שכל בחלק, שמו לנו כאילו וואו! אבל שמנו להם את הפויזן שפשוט הוריד אותם אחד אחד, והם שמו לנו גרייב, חבל מאוד שהם לא שמו שני לפני, והיינו שמו את הוולקירי במקום הגארד שהם באמת מצוינים נגד גרייב, במידה בפויזן פורנות, פויזן פשוט יותר טוב, חוץ מוולקירי שיהיה פשוט קלף לכם טוב נגד גרייב. אם יש לכם שחקן שמסתם לכם עם גרייב, יש לכם וולקירי, תניחו, גם הפויזן לא תעזור לו, להוביל לכם את המידה. הקרב הזה היה קרב מאוד מיוחד, שימו לב לחוקת שלו על המגדל שלנו, ניץ' אחד שרדה, אחת בודדה שתעזור לנו ותעשה לנו המון דמג', המון בודדה. שימו לב למהלך הבא, שמנו פריז, שמנו גיל, כמו כל החיילים הקטנים, הורדנו הרבה מאוד דמג' למגדל הזה, זה פשוט היה מהלך מדהים ששתינו. האמת שאני שלי שמתי את הפריז לגיל, אבל באמת השותף שלי היה שותף מצוין, הוא עושה פה דברים מדהימים, אנחנו אחרי זה נראה בכמה פעימו, אם זה מעניין פה מישהו, ובאמת תענו עכשיו, שימו, אני תבקש בכם משהו, קצת לפני להמשיך לסרטון, פה למטה יש דף ופק משהו, תעשו לו לייק. למה לא עושים לו לייק? כי יפורסמו כל הסרטונים, כל ההסברים על טורנירים עתידיים. כן, טורנירים עתידיים, אמרתי לכם, שאני אגיע לרמה 13, לטורניר פעמים קלפים, בשבילכם, שאני אגיע ל-2000 עוקבים, ואתם יכולים לעזור לי בזה, תשתפו עם החברים שלכם, תמליצו על הסרטונים של באמת, אתם מביאים את התכנים מדהימים, אתם עוד לא ראיתם את התכנים שהולכים לו, יכול הולכים להיות מופתעים בטירוף. ותקבלו טורניר של 2000 קלפים ו2000 סאבים. עכשיו, מהם התכנים המאוד מעניינים שיש לי? אז התוכן הראשון זה מארחים את אותו פרק שעברתי לו, גיל בבא, שחקן מדהים. בפרקים הבאים אתם תקבלו את רוקי שבע, קפטן נבחרת ישראל, דמיו, השחקן הישראלי הראשון שהגיע לאולטרה צ'מפיון, הוא פשוט מדהים, מקום 28 בעולם C, הוא גם הרבה פעמים היה מקום ראשון בעולם, תקבלו את יניר, שהוא פשוט היה שחקן ברמה 11, אם אני לא טועה הכי גבוה בעולם, כאמור, ברמה 12, הוא פשוט שחקן מדהים, תראו אותו בגרנדים, הבן אדם חיה, אין דברים כאלה, אני צופה בו המון, פשוט המון, לומד ממנו מלא. אז בואו שנייה נחזור למשחק, שימו לב מה קורה פה, יריב שם לנו גרייב, שם לנו את גובלין גן, הוא שם לנו פויזן, אבל הוא שם את זה מאוחר מדי, צריך להחזיק לקטר, שימו לב איזה יופי, אנחנו מדברים אותו לאט לאט. הטעות שלו הייתה פה, שהוא שם את הרוקט ואז את הברל, אם אתם משתפו אותם יחד, היריב לא יכול לשים הגנה, ואז גם הוא שם, הוא פשוט חטף על זה בראש. שימו לב לפריז ולהיל על הרויאל ג'יינט, שבאמת קלף טוב לאתגר הזה, והפויזן, והמיינר, ותראו מה אנחנו עושים שם, היריב יוצא להתקפה, שמנו לו סקאר, הפויזן שלו עוד לא הגיע, ופשוט קיטרנו את כל המהלך, ושימו לב, עכשיו, הפרינסס, צ'יפ דמג', הוא לא הספיק, שמנו את המיינר, עם הפריז והבנדי, שעוברת את הבניין, ולקחנו 9-0 חברים, ויש לנו לג'נדרי חינם מתנת סופרסל. אז הגיע הזמן לראות מה קיבלנו. אני מקווה מאוד למיינר או אלקטרו, אני לא אגיד שום דבר על כל לג'נדרי חוץ מלאברג' את ספארקי, או אינפרנו דרגון, מה שתמיד אני מקבל בסרטונים שלכם, וקיבלנו נייטוויץ'. 4 נייטוויץ' שזה מצוין. אז חברים, זה הזמן שלכם, סאבסקרייב לערוץ, להירשם לדף הפייסבוק שלי, היה תענוג, טבע, בואו נראה מה יצא לנו, 4 בומבר, 10 באטס, 30 חדי רוז ובום טאוור 5, טבע נדירה ביותר, סתם לא, טבע גרועה. בואו נראה את המצב קלפים שלנו, אנחנו
חסרים בגולד, קשה לנו עם הגולד, כל שיפור 50 ל-100 אלף, וזה פשוט קשה להתקדם במשחק. אז אלה הקלפים שלנו. אני הייתי אני, אתם הייתם אתם, ותודה רבה שצפיתם.